לכם ערב טוב, אנחנו עם רצועת הערב של ערוץ כנסת כמידי ערב. מתחילים עם ציוצי ערב, כל הנושאים החמים והבוערים שעלו ברשתות החברתיות, איך הם השפיעו על הפוליטיקאים שלנו 76 ימים ליום הבוחר, בפעם הרביעית, תוך שנתיים. 76 ימים של, אתם יודעים, הרבה שערות, דרמות, מפלגות חדשות שקמות. אנחנו כמובן עם כל הדברים האלו בשעה הקרובה. מתחילים עם האירוע שהסיר רבים. אביעד גליקמן, כתב המשפט של חדשות 13, צייץ ותמצאת אותו. משפט נתניהו, בוא נראה. פרקליטי נתניהו, אלוביץ' ומוזס, מבקשים לדחות בחודש את המענה לכתב האישום שאמור להינתן בכתב עד ה-11 בינואר, ובדיון בבית המשפט בנוכחות הנאשמים ב-13 בינואר, בטענה שהם צריכים ללמוד את תיקון כתב האישום, והזמן לא מספיק בשבילם. עוד ניתן, בבקשה, כי בועז בן צור ועוד שלושה עורכי דין שעו בבידוד. בבקשה, אף ניתן כי הפרקליטות לא קיימה את החלטת בית המשפט בעניין אישורי היועץ המשפטי לממשלה, ולכן יש לקיים על כך דיון. עוד ניתן בבקשה כי נתניהו שוקל אם לבקש חסינות. שוב, לאור תיקון כתב האישום. זה גליקמן. התגובות לנושא הזה לא יוכלו לבוא ברשתות החברתיות. שר הביטחון, יושב ראש כחול לבן, וגם שר המשפטים, ואם תרצו גם ראש הממשלה החליפי. בני גנץ, הוא צייץ. נתניהו, אל דאגה. בתי המשפט יישארו פתוחים. עליי. הוא כמובן אומר את הדבר הזה, כי אתמול שהגיעו השניים, בני גנץ וראש הממשלה נתניהו, להסכמות בנוגע לסגר, אחת מהבקשות של גנץ היה שאם מאשרים את הסגר, והוא מסכים לו, להשאיר את בתי המשפט פתוחים וגם את ההפגנות. יושב ראש מפלגת תנופה, עופר שלח, צייץ, נתניהו מבקש לדחות את משפטו ושוקל לבקש מחדש חסינות. מה עוד צריך כדי שנבין שכל דבר שהאיש הזה עושה, כל החלטה, כל אמירה שלו נוגעים בכך שהמניע שלהם, מניע להם, הוא הרצון להיחלץ מהמשפט. מה עוד צריך כדי להבין שאיש שחושב ופועל ככה, פשוט לא יכול להיות ראש ממשלה. זה עופר שלח. עורך הדין שמחה רוטמן אמר מנגד, אני לא עוסק בערכת סיכויים, אבל לדעתי כל אדם ושופט סביר שרואה את האישום בתיק 4000, בזקלוביץ', בכתב האישום הישן מול המתוקן, מבין שמדובר באישום שונה לחלוטין. ואם זה אישום שונה, נתניהו לא צריך לבקש בשלב הזה דבר. חייבים על פי חוק להעביר את כתב האישום כנסת לפני שהם מגישים אותו בכלל לבית המשפט. הסיפור הזה בהחלט מעניין, ואנחנו נדבר עליו בהמשך. חוזרים לסגר ולקצת פוליטיקה. אתמול דווח כי שר התורה, הרב קניאבסקי, הורה להשאיר את תלמודי התורה פתוחים למרות הסגר. דיווחים שעוררו דיון ציבורי לוהט שאף לא פסח על הפוליטיקאים. הנה מה שאמר יושב ראש ימינה, נפתלי בנט. חוקיה של המדינה אינם בגדר המלצה בלבד. נתניהו בהתנהגותו הביא עלינו את המצב שבו כל אחד עושה דין לעצמו. ככה חיסונים נלקחו על ידי חולדאי לצרכים פוליטיים, והפוליטיקאים החרדים עושים דין לעצמם ומסגנים את הציבור שלהם ואת כלל אזרחי ישראל. זה בנט. חבר הכנסת בועז טופורובסקי מיש עתיד צייץ, כשנרכיב את הממשלה בראשות יאיר לפיד, נבטל את תפקיד שר התורה ואת סמכויותיו להטיל וטו ולהיות מעל לכל החלטות המדינה. הרב קניאבסקי יבין שדם חרדי שווה לדם של כל אזרחי ישראל. חברת הכנסת אסנת מרק מהליכוד כתבה כך, המתקפות המכוערות על החברה החרדית מצד פוליטיקאים שמנסים לסחוט עוד מנדט של שנאה לא יסייעו ליעילות הסגר ולמיגור התחלואה. מדהים שאותם מתגוללים מייצגים מפלגות שזכות הקיום שלהן היא הנצחת הסקטור. מדהים יותר שחברים באותן מפלגות קראו למרי ויציאות לסגר. התחלואה מעסיקה אותם או השנאה. לאחר מכן במהלך היום יצאה הודעה מטעמו של הרב קניאבסקי, והנה תמציתה מציאות של אבישי בן חיים, כתב הדתות בחדשות 13. מביתו של הרב קניאבסקי יצאה הודעה על הנחיות, על הנחייתו של הרב לאחר סקירה שקיבל בעניין הקורונה, וכך נאמר בהנחיה. יש לשמור ולהקפיד על הוראות הרופאים והתקנות שנקבעו. הודעה מקפידה לא לפרט מה משמעות ההקפדה על התקנות, ואין שום אמירה בעניין סגירת מוסדות החינוך.
באותו עניין, הכתב לענייני חרדים בעיתון הארץ, אהרון רבינוביץ' צייץ, תמונה מחתונת תולדות אברהם, יצחק, אמש בביתר עילית, שאומרת הכל, שימו לב לתמונה הזו, מלא אברכים ושוטר אחד, זה שלמעשה צריך לפקח על השמירה, על הכללים, נמצא שם. ועכשיו, אהרון רבינוביץ' כתב עיתון הארץ, מצטרף אלינו. שלום. שלום וברכה. אז בוא נדבר על התמונה הזו תחילה. ממתי, מה אומרים במשטרה על התמונה הזו של השוטר? טוב, אז אני חושב שאנחנו כבר יודעים שבעקבות התמונה הזאת, באמת תמונה די מביכה עבור המשטרה, מלא מקום מפכ"ל המשטרה, רב ניצב קובי שבתאי, למעשה מעדכן שמעבירים את אותם קצינים מתפקידם עד לבירור נסיבות העניין, המפקד המחוז גם כן אומר שהוא רואה את הדבר בחומרה והוא יברר את העניין. מה שאנחנו יודעים על הפרטים לגבי אותו אירוע אתמול בביתר עילית, אנחנו יודעים שמדובר בחתונה גדולה מאוד של חסידות תולדות אברהם יצחק, חסידות מאוד קיצונית ממאה שערים, היא למעשה חסידות שלא משתפת פעולה עם, עם המדינה, ויש שם חתונה של נכד האדמור, הבן של האדמור שהוא רב של הקהילה של החסידות בביתר עילית, עושה שם את החתונה, היה בהתחלה דיון האם יעשו את זה במאה שערים, כי הם יודעים שבשכונה שם הם יכולים יותר להסתדר עם המשטרה, בסופו של דבר הוחלט לעשות את זה בביתר עילית, ואז למעשה אנחנו יודעים שכוחות משטרה נמצאים בסביבות המתחם של האירוע, מתחילת שעות הערב למעשה, מאזור 7 בערב, הם יודעים על החתונה הזאת, רק לאחר 11 בלילה, כשהחתונה כבר לקראת סיום, נכנסים 4 קצינים, בדין ודברים ביחד עם גורמים בחסידות, ואז הם מגיעים לאדמור, מקבלים ממנו ברכה, זו אותה תמונה מפורסמת שפרסמתי אותה היום גם כן בטוויטר, שרואים את אותו קצין סוג של מחופף את עצמו לקבל את הברכה מהאדמור, הם יוצאים, לאחר מכן מגיע כוח משטרה, כשלמעשה שוב, האירוע כבר הסתיים, ואז הם מחרימים ציוד, עד כמה אפשר לקרוא לזה אכיפה באמת, וזה בעצם האירוע. צריך לומר, אהרון, שזו לא הפעם הראשונה שאנחנו רואים את השוטרים, את המשטרה, עושה עסקאות עם החרדים. בדיוק, אז מה שאני אומר, מעבר לזה גורמים בחסידות אומרים לי היום, שהאירוע הזה אתמול, החתונה הזאת אתמול, למעשה התקיימה לאחר תיאום צפוף עם המשטרה, התיאום כלל את זה שהם לא ייכנסו עד שעה מסוימת, ומה יהיה עם התקשורת, אם זה יודלף לתקשורת, מה בדיוק יעשו, הם ייכנסו ויתנו כאילו כנסות, אבל הם לא באמת יפזרו את המשתתפים. לזה עדיין אני לא קיבלתי תגובה מהמשטרה, שוב, הדברים כרגע נבדקים, בודקים אותם במשטרה, וכמו שאמרת, זה לא הפעם הראשונה, אנחנו יודעים שאותה חסידות, תולדות אברהם יצחק, כבר בסוכות היה להם דיל, גם זה נחשף בהארץ, שבינם לבין קצינים במחוז ירושלים, שבעצם אומרים, אתם יכולים לעשות את צמחות בית השואבה שלכם מדי ערב, כמו שאתם עושים כל שנה, בהשתתפות אלפים, המשטרה תעלים עין, כל עוד לא יוצא תיעוד מאותם אירועים, זה אכן מה שהתרחש בפועל, כל לילה בסוכות, היה אירועים בכל החסידויות במאה שערים ובמקומות נוספים, כשהמשטרה למעשה נמצאת ממש עשרות מטרים משם, כוחות ענקיים של המשטרה נמצאים עשרות מטרים משם. אז תראה, בוא נדבר גם על הצד השני. אנחנו מדברים על תיאום בין המשטרה, וזה לקובי שבתאי, ממלא מפכ"ל המשטרה, תהיה הרבה עבודה בנושא הזה. אבל בוא נדבר על הצד השני. מה משתמע מההודעה של הרב חיים קניבסקי בנושא הסגר הקרוב? כי אתה יודע, קשה להתעלם מהשיח, גם ברשתות החברתיות, על דין אחד לכלל אזרחי ישראל ודין אחד לחברה החרדית, במיוחד שלאחר הסגר השני, בתי הספר של במגזר החרדים פעלו, נפתחו, ושל המגזר הכללי לא נפתחו. אז מה אפשר ללמוד מההודעה הזו של הרב קניבסקי? הרב קניבסקי, כשהוא רוצה, הוא יודע להיות נחרץ מאוד, ולבוא ולהגיד, צריך לסגור את לימודי התורה. זה לא מה שכתוב בהודעה, כל אחד מבין גם למה. ההוראה אתמול למנהלי מוסדות חרדיים שנכנסים אליו ושואלים אותו, הם שואלים אותו בצורה מאוד, נקרא לזה, נותנת כיוון כן לסגירה, זאת אומרת, אומרים לו, תקשיב, המצב התחלואה קשה, לא ראינו דברים כאלה בגלים הקודמים, ובאמת אנחנו לא ראינו תופעה, סדר גודל כזה, ועדיין הרב קניבסקי אומר, תלמודי התורה לבנים, זה הדגש, יישארו פתוחים. וצריך לומר, ההנחיה הזאת של הרב קניבסקי היא למעשה הקו שלו מתחילת הקורונה, ממש מהרגע הראשון שהקורונה פרצה לחיינו, הרב קניבסקי היה בקו שתלמודי התורה לבנים צריכים להישאר. מבחינתו, הוא חי את זה באמת, לא כאיזשהו מהשפה ולחוץ. לימוד התורה
של הבנים הוא מה שיציל ויגן על עם ישראל, ולכן מבחינתו זה חובה שהם יהיו, ימשיכו ללמוד. אז הפעם היחידה שבה הוא אמר שנסגור, זה היה בעצם אם אנחנו זוכרים אחרי סוכות, יאמרו בואו ננסה להגיע לאיזשהם הבנות עם המדינה, ואז הרב קיימסקי אמר להם, אוקיי, קחו שבוע במקסימום, אבל לא יותר מזה, ובאמת לאחר שבוע לא הגיעו לסיכומים, ותלמודי התורה נפתחו בהנחייתו, ולאחר מכן ראינו גם את בתי הספר של הבנות שנפתחו לפני חודש וחצי בערך, ואנחנו רואים באמת מספרים מטורפים במערכת החינוך החרדית. אני יכול למשל לתת את הדוגמה של ירושלים, כמובן, שם אנחנו רואים את החלוקה בצורה מאוד מאוד ברורה. ירושלים, אגב, עיר שאיך 20% מהתחלואה במדינת ישראל זה מירושלים, אז יש לנו בערך 2,700 בערך תלמידים, נכון לבוקר, תלמידים מאומתים במערכת החינוך, כ-2,000 מתוכם הם במערכת החינוך החרדית, הם מספרים מטורפים, לא ראינו דברים כאלה, לא בקצב הזה, בעיקר אנחנו רואים את זה, אגב, הם מספרים מאוד גדולים אצל הבנות, לא ראינו את זה בעבר בסמינרים, בבתי הספר לבנות, אנחנו רואים באמת התפרציות של עשרות מאומתות כל יום בסמינרים ובבתי הספר לבנות, זה לא היה בגל הראשון ולא בגל השני. אז הם מבינים לאור הנתונים האלה שצריך גם לסגור, או שזה לא יקרה? יהיו מאבקים, מה אנחנו נראה בימים הקרובים? אז מערכת החינוך של הבנות החרדיות תיסגר, זה ההבנה כבר, זה די ברור, כאשר יהיה סגר מוחלט, אצל הבנים זה הולך להיות ככה. אם הסגר יהיה הרמטי באמת, זאת אומרת מחסומים, זאת אומרת אכיפה מאוד קשה, זאת אומרת כנסות, יהיה מאוד קשה לתלמודי התורה להמשיך ולפעול, ואני מתאר לעצמי שחלק לא מבוטל מהם לא יפעל. אם הסגר יהיה רופף, לא באמת יאכפו, לא באמת יהיו כנסות, אנחנו נראה יותר ויותר תלמודי תורה שישארו פתוחים, זה בעצם השורה התחתונה שלנו. אהרון רבינוביץ' כתב לענייני חרדים בעיתון הארץ, אנחנו נקווה כמובן שהתמונות מכל רחבי הארץ יהיו אותו דבר, ושאנשים באמת ישמרו על הנהלים, בסופו של דבר כולנו חיים כאן יחד. תודה רבה לך. בבקשה. אנחנו נשארים בסגר ובענייני הקורונה, ועוברים למחאת העסקים והעצמאים. איתנו עכשיו דניאל חרר, מראשי מחאת בעלי העסקים ונציג התנועה לעידוד האופנה בישראל. שלום, דני. אהלן, ערב טוב. ערב טוב. ראיתי אתמול את הצילומים של שריפת הסחורה בדרך יפו, בתל אביב. מה אתם רוצים להשיג הפעם שמחר, בחצות בלילה, נכנסים למה שנקרא סגר מהודק יותר? קודם כל, אנחנו מכינו על זה שעשרה ימים, כמעט שבועיים, היה סגר לא רציני, שהכל היה בסדר וכולם עבדו, רק האופנה הייתה בסגר. אז עכשיו עוד הפעם עושים ריסטארט, מתחילים עוד פעם ספירה מחדש. אחד הבקשות המרכזיות שלנו משר האוצר וראש הממשלה, אנחנו רוצים תאריך פתיחה. הם צריכים לדאוג שהסגר הזה, כמו שאמר הבחור הקודם, יאכף כמו שצריך בכל המגזרים, לעשות הפקת לקחים משתי הסגרים הקודמים שלהם, ולהחליט כמה זמן הם צריכים בשביל להוריד את ההר או את התחלואה למה שהם רוצים. אנחנו כעצמאים צריכים ודאות, אני צריך תאריך פתיחה, אם אני הולך לגזור בסוף הסגר הזה, עדיין חורף, פוטר, מעבר, אולי לחג פסח, אולי קצר, ברגע שיתנו לי תאריך פתיחה, החנויות ידעו מה להזמין ממני, ואני כבר מתחיל לעבוד, להכין הזמנות. בלי תאריך פתיחה, האנרכיה הזאת, אי אפשר להתקדם, זה דבר ראשון. דבר שני, אני כמייצג את ענף האופנה, שהוא ענף מאוד מיוחד. אנחנו ניסינו להסביר, וכל פעם אומרים לנו, נחזור אליך, בודקים, רואים, אנחנו צריכים פיצוי מלאי. בשונה, נגיד, מחנות משקעות, או לחילופין, חנות מכשירי כתיבה. ברגע שהם מקבלים את הפיצוי על החודש, 20-30 אלף שקל לחנות ממוצעת, יכול להיות שהם מבסוטים, אומרים, הלוואי זה ימשיך, אני רואה סרטים עם אשתי, מקבל את המשכורת. אצלי, אחרי 60 יום סגר, אין מה לעשות עם המלאי. חנות ממוצעת של 100 מטר, שווי המלאי הוא 500 אלף שקל. הוא צריך להזיז אותו ולקנות מלאי אחר. כולנו באופנת נשים דרך אגב. והדבר הזה, הוא חייב לתת לו פתרון, כי אנחנו כיצרנים והיבואנים בשוק לא יכולים לממן אותם עד אינסוף, אנחנו לא בנק עם עוד פריסה ועוד פריסה ועוד פריסה. ומבחינה כלכלית, הרי יום אחד ייגמר הדבר הזה נקרא קורונה, אני חושב שזה יקרה מהר. בסוף, 50% מהעסקים בתחום שלי פשוט לא יהיו קיימים. ומי שיקח את ההובלה, זה היבואנים הגדולים שיש להם הון עצמי, וזה ממש יהיה קרטל. אם הם לא יעזרו היום ל-1,000 חנויות רחוב שיוכלו להתקדם עם פיצוי מלאי, אנחנו מחוץ לתמונה. והדבר האחרון, שאותו אנחנו צועקים עוד מלפני הקורונה, ואנחנו צועקים אותו בקולי קולות, ועם מי לא דיברנו ולמי לא הגענו,
שר האוצר בזום האחרון שהייתי איתו, שזה ממש הרתיח אותי, אני שואל אותו, מה יהיה עם, עם האונליין הזה? כרגע הכל סגור, המחירות היחידות שאנחנו מצליחים לייצר זה באינטרנט. למה אתם נותנים פטור ממעם לאתרים סינים, ופטור מדמי משלוח, וגם הכל מוצג שם זיופים, ולנו אתם לא נותנים את אותו הטבה? הוא אומר לי, זה לא יעזור לך, כמה שלא תגיד את זה, אני עוד יותר אלחם בך, וגם אחרי הקורונה, שנה הבאה, אחרי הבחירות, אני אשאיר את הפטור הזה. אמרתי לו, תשמע, למה אתה נלחם בכזה חירוף נפש על אתר סיני? למה אתה לא נלחם על יצרן ישראלי? בוא תרד לדרום תל אביב, נעבור יצרן יצרן, תסביר לו שאתה מוכן להתאבד על יצרן סיני, ולא מסוגל לתת לי אותו פטור. אז מה התשובה שלו? אותך אני אפצה, נמצא דרך, נשב ביחד, נמצא לכם פיצוי. אמרתי לו, תשמע, אני לא רוצה שום פיצוי, אני רוצה את הפטור שאתה נותן לסיני. את הסיני תפצה, לי תיתן פטור, זהה. זה פחות או יותר הדרישות המרכזיות, גם דרך אגב הייתה אצלנו סנת מרק, בחורה מאוד מאוד חביבה, ישבה, הסתובבה, ראתה את הבעיה, הפנימה, דיברה עם ביבי, הבטיחה במיידי, היא אומרת כסף שכבר הוקצה, 3 מיליון שקל לפרסום חנויות רחוב שמחזיקות יצור כחול לבן, ומשום מה עוד יום ועוד יום, וכבר עבור חודש... תראה, דני, אתה רואה את ההתנהלות של הממשלה הזאת, יש לך הרבה ביקורת, כמו שאני שומע, ותראה, אנחנו נמצאים 76 ימים לפני בחירות, שוב פעם, חודש פחות כמה ימים מסגירת הרשימות, אז למה לא לעשות מהלך רחב שלכם, של בעלי העסקים, ראיתי שרועי כהן הצטרף לאופר שלך, למה לא לבוא באמת כמפלגה שרוצה לשנות, ואולי להיות חלק מהממשלה הבאה שתקבל החלטות, כי הקורונה עדיין תישאר כאן. אני מנסה להיות פרקטי, תראה, אנחנו התנגחנו בכחלון, בכל הכוח בבחירות הקודמות על הסיפור הזה של המע"מ ומכס הגנה, באמת כחלון נעלם, אבל אנחנו לא קיבלנו כלום, באיזשהו מקום אני חצי פוליטיקאי, אין לי איזה אינטרס, אין לי להיות בפרונט, מעניין אותי מאוד ענף האופנה. אם אני עכשיו אלך עם רועי כהן, שהוא איש מורח בצורה בלתי רגילה, הוא באמת נותן את הנשמה, אני לא יודע אם הוא ייכנס או לא לכנסת, אם אני עכשיו אגיד שאני נטו איתו, ומחר מחקתי את הליכוד, ומחר יש שם מישהו אחר, אני צריך להשאיר דלתות פתוחות. נכון להיום, רועי כהן באמת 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 עובד בשבילנו, דרך אגב גם עוד את פורר, מהמפלגה של ליברמן, קשוב, הגיע לכל ההפגנות, תמיד עונה לי, תמיד חוזר אליי, עצמאים, מה אני אגיד לך? קשה מאוד לאחד אותם זו מפלגה אחרת, הם מפוזרים, הלוואי והייתה איזו מפלגה באמת שדואגת נטו לנו, והייתה גם כמו החרדים, אומרת אני לא ימין, לא שמאל, אני אלך עם מי שייתן, אני לא רואה מישהו כזה שעובר את אחוז החסימה כרגע, אם רואי יעבור זה יהיה ענק. אז תראה, יש את מפלגת הכלכלית, מפלגה הכלכלית ככה נקראת, של פרופסור זליכה, מדבר רק כלכלה, אומר אני רוצה את שר האוצר לשנות את כל מה שקורה כאן. אז אתה נכנס בדלת פתוחה, אתה הקדמת אותי בשעה, אחד מהחבר'ה הפעילים שלנו, חבר אישי של זליכה, ראיתי שהוא דווקא מביא מספרים לא רעים, הרמתי לו טלפון, אמרתי לו בוא תביא את זליכה לסיור, נשמע מה הדעות שלו לגבי האונליין. ואנחנו מאבדים את הסאונד שלך, אנחנו מיד נשמע אותך. כן, דני, תחזור שוב, בא אחד מהאנשיו של זליכה אליכם, תחזור שוב על הדברים. לא, התחלתי להגיד שאחד מהאנשיו של זליכה הוא חבר בתנועה לעידוד האופנה. וביקשתי ממנו באמת, הוא דרך אגב הזמנו אותו להפגנה, הוא באמת בא ונעם כמה מילים. אנחנו הזמנו אותו עכשיו לסיור בדרום תל אביב. הייתי מאוד שמח עם כל האנשים האלה, אם זה זליקה, ואם זה רואי, ואם זה כל החבר'ה של עצמם, או מתאחדים למפלגה אחת, סביב רעיון אחד, מוצאים את זה קונספקט, הבעיה שם, הרבה אגו מובל שם בפוליטיקה, אנחנו בעסקים, אין לנו את זה, לי אישית אין אגו, אם עולה לי חצי שקל, אני צריך להקק להוט, אני לא יודע מה, אני הולך לשם, בפוליטיקה כנראה זה פועל אחרת, אני מקווה להיפגש עם זליכה, לשמוע מה הוא אומר, ואני מקווה שבאמת בכל מפלגה, כמו שיש את עודד פורר אצל ליברמן, מקווה שיהיה את רועי כהן, מקווה שזליכה יהיה בפנים, ויהיה לנו כמה קולות בתוך הכנסת הבאה, שבאמת ידעו, כי העצמאים הבינו היום, שהם לא צריכים ללכת אחרי שמאל ימין, גם אין כל כך שמאל ימין כרגע, כולם פחות או יותר מהצד הכי שמאלי, אולי לא מרץ, אבל מלפיד, עד, אני לא יודע מה, בנט, אין ממש הבדל ביניהם, okay. כולל ביבי, כולם פחות או יותר אומרים את הדברים, שאלה מי באמת שם את העצמאים לפני הסחירים, אולי לסחירים זה לא נשמע טוב, אבל בשנים האחרונות המגזר הציבורי התנפח מאוד, הפנסיות תקציביות, אנחנו משלמים ארנונה פי 5, פי 6 ממגורים, הענף שלי בכלל מופלא בסיפור הזה של המע"מ, בסיפור הזה של מישהו באמת צריך לדאוג לנו, מישהו צריך לדבר בשמנו ולהוביל, אני לא רואה מישהו כזה שהוא פורץ לכל העצמאים כרגע. אוקיי, דני אלחרר מרשם אחד בעלי עסקים, נציג התנועה לעידוד האופנה בישראל. תודה רבה על הפתחון פה שנתתם לחבר'ה של האופנה, תודה רבה. תודה לך, ערב טוב. ערב טוב. ממשיכים הלאה, עוד ציוצים וכמה רגעים שעשו את היום הזה כאן בכנסת.
לאחר שחבר הכנסת אחמד טיבי מהרשימה המשותפת נהיה סנסציה בכנסת, אם תרצו, וברשתות החברתיות על בקיאותו בשפה העברית, אתמול הוא הוכיח לנו את זה לרגל יום השפה העברית, יש בכנסת עוד מי שנעזר בעצתו. הנה. 5 מיליארד, זה היה לפרויקטים, מיזמים, כמו שאומר אבשלום קור, כן, מיזמים, ראיתי שחקות כי אנשים בעברית. זה מזמן. תקן גם אותי אם אני אשתובב בעניין. מיזמים שחלק מהם עוד לא מומשו. כן. ועדת החוקה, חוק ומשפט של הכנסת דנה בתקנות הסגר, ובעקבות כך אישרה להפעיל רפואה משלימה במהלכו. יושב ראש הוועדה, חבר הכנסת יעקב אשר, זקף את הצלחת העניין בזכות שיטת מלכיאלי אבידר. שני חברי כנסת, מלכיאלי ש"ס, אבידר ישראל ביתנו. יריבים. הוא השווה את השיטה הזאת לשיטה אחרת שלא כל כך עבדה. יש שיטת יוליה ושאשה וכל אלה, שזה לא הוכיח את עצמו, ויש שיטת יעקב אשר ומלכיאלי, ואלי אבידר שהוכיח את עצמו. יעקב, כי מי לא... שהיה, זה אני כן חייב להגיד לציבור, מי שעורר פה את הנושא של רפואה משלימה לאורך כל הדיונים בחודשים האחרונים, היה אלי אבידר. אתה עוררת את זה, אתה שמת על השולחן, ולכן אני עובר להצבעה. מי בעד? ירים את ידו. לא קרדיט אני מקבל בעבודתי הציבורית. באחד, התקנות אושרו. תודה רבה. זהו. כן, עכשיו... לא באתי לקבל שום קרדיט, אבל העניין הוא רק... אבל אם מותר לתת. לגבי שאשה ויוליה, יוליה מלכה, אבל שאשה אני לא יודע. שתי שיטות. אחת לטענתם הצליחה והשנייה לא. עוד במהלך היום נודע לנו שחברת הכנסת ע'דיר כמאל מריח מיש עתיד החליטה לקחת הפסקה מהחיים הפוליטיים. היא צייצה כך: הודעתי ליושב ראש יש עתיד יאיר לפיד על החלטתי לקחת פסק זמן מהחיים הפוליטיים ולא להתמודד בבחירות הקרובות לכנסת. הייתה זו זכות עבורי להגן על פניה של המדינה ועל היסודות הדמוקרטיים שלה ולפעול למען המיעוטים ומימוש ערך השוויון. אני מסיים את דרכי בראש מורם, עמדתי על עקרונותיי ולא הפרתי את הבטחותיי לציבור בוחריי. היא כמובן מתכוונת לכך, נזכיר לכם שהיא הייתה בחוסן לישראל של בני גנץ, ועם כניסתו לממשלה היא עזבה ונשארה עם החלק השני של כחול לבן, עם יש עתיד. היא ממשיכה לכתוב ואומרת, אני מודה ליאיר לפיד וחבריי ואשר תמיד חלק ממשפחת יש עתיד ומאחלת להם הצלחה בבחירות הקרובות, מאמינה שנדע ימים טובים יותר עם מנהיגות חדשה, ערכית ומוסרית שתפעל לטובת כלל אזרחי המדינה. עכשיו צריך לומר, אתמול יאיר לפיד צירף את מירב כהן, השרה לשוויון חברתי. אין מה לומר, שרה שעשתה דברים, ששינתה, פעלה בממשלה הנוכחית, היא כמובן מכחול לבן של בני גנץ, והיא עזבה את כחול לבן. אבל הנה, אם תשימו לב, אולי קצת הקיצה של ע'דיר כמאל מריח, שהיא אומרת שהיא עמדה על העקרונות שלה ולא הפרה אותה. ואתם מבינים מה זה אומר. שינויים ברשימה. מיקומים. עכשיו קצת חדשות טובות. חבר הכנסת דוד ביטן החלים מקורונה. הנה עדכון שנמסר בחשבון הטוויטר שלו בשם משפחתו. משפחת ביטן והמרכז הרפואי שיבא שמחים לעדכן. חבר הכנסת ביטן הוא עבר למחלקת שיקום לאחר שהחלים מנגף הקורונה, ברוך השם, עקב הסגר הצפוי ועליית התחלואה, לא ניתן יהיה לבקרו בזמן הקרוב, למעט קרבה ראשונה. המשפחה מודה לצוות הרפואי על הטיפול המסור, ולכולם על הדאגה והתפילות הרבות להחלמתו של דוד. אין מה לומר, כולנו שמחים. בשורה משמחת היום. באמת רק בריאות לכולם. חברו למפלגה של ביטן, חבר הכנסת ניר ברקת, ריטוויט את ההודעה הזו והוסיף, ברוך רופא חולים, התגעגעתי, מצפה לחזרתך בקרוב. יעל גרמן, לשעבר שרת הבריאות וחברת כנסת מטעם יש עתיד, כמובן לשעבר, היא צייצה, שמחתי לשמוע עכשיו כי חבר הכנסת דוד ביטן החלים והוא משתקם מקורונה, דאגתי לו בזמן מחלתו ואני מאחלת לו שישוב במהרה לבריאות מלאה. כאמור, בריאות גם איתנו. היום התקיים דיון בוועדה לקידום מעמד האישה על חוקיות רשימות לכנסת שלא כוללות נשים. ואם נסתכל על זה, עד כה, כל המפלגות שאנחנו מכירים, כל המפלגות שלא קיימות כרגע בתוך הכנסת, אלא חדשות, ישנות, שרוצות להתמודד, כולם, בראשם, גברים.
לכן השיח היום בוועדה היה מאוד חשוב. יושב ראש הוועדה, חבר הכנסת עודד פורר, הודיע כי הגיש הצעת חוק בעניין. הנה. אנחנו מתייחסים גם למיקום של אנשים ברשימה. עכשיו, זה יכול להיות לקבוע שמתוך כל חמישיית מועמדים, לפחות שלושה יהיו לא יותר משלושה או לפחות שניים. יכול להיות מה שמכונה שיטת הרוחסן, שזה גבר אישה, גבר אישה, או אישה, גבר אישה. נגשתי הצעת חוק שבכל עשירייה יהיו לפחות שלוש נשים. זה הצעת חוק. מתוך הבנה של השלושים. זה הצעת חוק. זה הצעת חוק. אז גם זה ישו. ואיתנו בנושא הזה אסתי ביטון שושן, מנכלית ומייסדת נבחרות. ערב טוב לך. ערב טוב. את השתתפת היום בדיון. ספרי לנו מה דעתך על הצעת הזו של הצעת החוק של חבר הכנסת פורר? הצעת החוק הזאת לא חדשה, אני חושבת שכבר מנסים להעביר הצעה כזאת בכל מיני דרכים כאלה ואחרות, בכל מיני נוסחים, בסנקציות ובמתנות שנותנים למי שהולך לשלב נשים, אבל בסופו של דבר מה שקרה, מה שהיה מאוד מעניין בדיון הזה, שהגיעו ככה ונתנו כל מיני נתונים על מצב הייצוג של נשים בישראל לעומת מדינות אחרות וכל מיני מספרים ואחוזים. כן. אבל מה שקורה במקרה שלנו, אם אנחנו מדברים על מפלגות שאין בהן בכלל ייצוג לנשים, אז אין אפילו נתונים, זאת אומרת, הספרה היא פשוט אפס. יש שתי מפלגות במדינת ישראל שאין בהן בכלל נשים. ש"ס ויהדות התורה. כן, ש"ס ויהדות התורה, ואיכשהו הדבר הזה זוכה לאישור של כל הגורמים החוקיים והמשפטיים במדינת ישראל שמתיימרת להיות מדינה יהודית ודמוקרטית כאחד. ולדעתך זה הפתרון למה שישים סוף לאפליית אנשים? אני חושבת שלא ייתכן שבכנסת, בפרלמנט שמתיימר לייצג מדינה דמוקרטית, במקום הכי סימבולי של הדמוקרטיה, יש בעצם 18 או 16 מושבים שהם צבועים רק לגברים. זאת אומרת, אומרים לנשים מראש, לכאן אתם לא תוכלו להיכנס, לנשים מסוג מאוד מאוד מסוים. לא בגלל שהן לא טובות או לא מוכשרות או לא יכולות, אלא פשוט בגלל משהו שהן לא יכולות לשלוט בו, בגלל שהן נשים, שכך הן נולדו, שכך ברא אותם השם. זה מצב שהוא לא ייתכן, ותמיד אפשר למצוא כל מיני סיבות וכל מיני הסברים, אבל זה מצב שאם אנחנו היום נמצאים כבר בתחילת 2021 והמצב הזה לא ישתנה, חייבים לעשות משהו כדי שזה יהיה אחרת. כן. אסתי, היום את מתמודדת נבחרות, היום הודיעה בראיון אצלי כאן בערוץ כנסת הרב חיים אמסלם, שיושב ראש מפלגת עם שלם, שמתמודד לכנסת הקרובה, שמספר 2 שלו, צריך לומר שזו מפלגה חרדית ציונית, להבדיל מש"ס ויהדות התורה, הוא אמר שבמקום השני תוצב אישה, מטעם חן, מטעם נבחרות. נכון. אז אני באמת שמחה ומאוד מאוד מתרגשת בערב הזה, כי אחרי הרבה הרבה שנים של פעילות, של ללכת בדרך לא נודעת, באמת לעלות נושא שלא עניין אף אחד, הנשים החרדיות לא עניינו אף אחד, לא את הפוליטיקאים שלהם, שמעולם לא דיברו איתם ולא התעניינו מה הן חושבות, וגם לא את הפוליטיקאים הלא חרדים שחשבו, שהיו בטוחים שהמצב הזה בסדר. אז היום לראשונה אני שמחה לבשר שאחת הפעילות המאוד אהובות ומוערכות אצלנו בארגון, הילה חסן לפקוביץ', היא הולכת להיות מספר 2, כמו שפורסם, הולכת להיות מספר 2 ברשימת מפלגת עם שלם, זה בהחלט בשורה מאוד מאוד גדולה עבורנו. אני חושבת שגם במפלגה הזאת וגם הילה, כפי שאני מכירה אותה, שהיא בולדוזר של עשייה, יוכלו להביא בשורה לציבור שומר המצוות וגם לציבור בישראל, בשורה של יהדות אחרת, של יהדות מקבלת, מחבקת, של עשייה למען הציבור החרדי, שהיום אין לו את הייצוג ואת הכל בשטח. אסתי, אבל שדבר כזה יקרה ושאותה חברה תיכנס לכנסת, עם שלם צריכה לעבור את אחוז החסימה, ואת יודעת, זה מאוד קשה לעבור את אחוז החסימה למפלגה ככה, שבאה מבחוץ, לא חושבים על חבירות? אני מאמינה שיעשו פה מהלכים ושיהיו פה, אני עצמי לא קשורה באופן ישיר למפלגה, אני עומדת בראש תנועה חברתית שנקראת נבחרות, אבל אני בהחלט מהיכרות אישית, הילה עבדה איתי במשך
שנתיים וחצי, עבדנו בצמוד בתנועה, ובאמת היא עשתה דברים מאוד מאוד גדולים במסגרת עבודתה. אז כל מה שיש לכם שאלות לגביהם, אתם מוזמנים לשאול אותם. אני בטוחה שיעשו פה חיבורים נכונים, כן. שיעשו פה, שיהיו עוד שמות, אני יודעת על עוד שמות מאוד מאוד מסקרנים ומעניינים, שעומדים לצאת, שעומדים להיות מיוצגים בתנועה הזאת. אוקיי. ואני מאחלת להם כמספר שתיים, אישה חרדית, כמספר שתיים ברשימה חרדית, זה בהחלט יום היסטורי ויום מאוד לגמרי. מרגש, מאמירה. ושיהיה להם בהצלחה. לגמרי, בהצלחה. גם איתנו, אסתי ביטון, שושן מנכלית ומייסדת נבחרות. תודה רבה לך על הרעיון הזה. תודה, ערב טוב. זהו, אנחנו סיימנו את החלק הזה של הערב, אנחנו לא נפרדים, נפגשים מהצד השני של כותרות המהדורה.